אני פרלה גוטרמן, בת ביאטריס ורחמים גוטרמן, מדליקה משואה אימפרוביזורית זו בשמי ובשם בעלי רובן, הפעם מהבית בגלל הסגר של הקורונה. לכבוד כל החברים שלנו, שמאז 1948 באים אלינו כל שנה לברביקיו ביום העצמאות, ואנחנו מגישים להם פילה, פלש פילה, שפונדרה, שייטל, צלעות כבש, איברים פנימיים, אנטריקוט מיושן מיובא מארגנטינה, בשר טחון 100% בקר. הם אוכלים כמו חזירים, ואחר כך הולכים הביתה בלי להרים צלחת מהשולחן. אז אל תדאגו חברים, הכל כרגיל. גם השנה אנחנו נאכל פילה, פלש פילה, שפונדרה, שייטל, צלעות כבש, איברים פנימיים, אנטריקוט מיושן מיובא מארגנטינה, בשר טחון 100% בקר, רק בזום. אני ורובן נאכל ונספר לכם בפרוטרוט בזום כמה היה טעים. ואם אין לכם זום, תשתמשו בזום של האמא שלכם. גרסיאס. ואני, פרלה גוטרמן, מדליקה משואה זו לכבוד 3 הילדים שלנו, שכבר גדלו, התחתנו והביאו לנו נכדים. הבת שלנו שירילי ובעלה רוני, הבן הבכור אורי ואשתו רונה, הבן הצעיר ערן ובעלו רמי, שכולם ביחד נסעו בפברואר לשבוע לפריז, השאירו אצלנו את הנכדים הפשושים המתוקים, רביד, רגב, רפאל, רז, רימון, רומי, רבית, ריקי ורננה. ואז התחילה הקורונה. איך שחזרו מפריז ישר נכנסו לבידוד 2 שבועות בבית מלון. וכשהשתחררו אמרו להם שבשום פנים ואופן לא יבואו לבקר את ההורים שלהם, שזה אנחנו, כי זה מסוכן בשבילנו. שכאילו להיות בבית סגור בסגר עם 10 פראי אדם קטנים זה לא מסוכן בשבילנו. אז במעמד חגיגי זה, אני רוצה להזהיר אתכם, הילדים החתנים והקלות שלנו. דיר בלקום, אם עוד פעם אחת אתם באים למטה, מתחת למרפסת שלנו בשביל לנפנף לנו, להשאיר לנו שירים, לצעוק לנו מלמטה כמה אתם מתגעגעים לילדים, וכמה שאתם רוצים לנשק ולחבק אותם, אני זורקת עליכם את כל הטיטולים, עם הפיפי והקקי, שיהיה לכם מה לנשק ומה לחבק. גרסיאס. ואני, פרלה גוטרמן, מדליקה משואה זו לזכר הספרית שלי ברברה, ולזכר הקוסמטיקאית שלי ריבה. לא שאתן מתות חס וחלילה, אבל אני כבר שכחתי איך אתן נראות. ריבה, יש לי כבר כל כך הרבה שחורים בפרצוף שאנשים חושבים שאני בראנו טאגניה ככל הנראה. אבל אחי, אני מתגעגעת אלייך, רוזטה, שמורידה לי שערות ברגליים ועושה לי גבות ושפן. רוזטה יקרה, אם תלכי ברחוב ויקפוץ עלייך קוף אורנגוטן שדומה לסטלין, שיתחפש למשה נוסבאום, אז לא רוזטה, זה לא סטלין, זה לא נוסבאום, זה לא אורן ולא אוטן, זו אני, פרלה גוטרמן. גרסיאס. ולסיום, אני, פרלה גוטרמן, מדליקה משואה זו לכבוד המטוס של בעלי ראובן, שגם במשך כל ימי הקורונה הקשים ממשיך לתת עבודה. תודה ראובן, על זה שכמה שאני נהיית יותר עקומה, ככה אתה רוצה לשטח אותי יותר. ולתפארת מדינת ישראל. מוזיקה!